אנשים, כאן טירקס, והיום אנחנו בפרק חדש של דה פורסט. אז אני משחק בגרסה הכי חדשה ואין לנו את השמירה שלנו, אז נצטרך להתחיל הכל מחדש. כן. אז בואו נאכל את כל האוכל, את כל הזה. זה גרסה בינתיים, מתי שאתם צופים בסרטון הזה, 39B. אולי אני גם אעשה הורדה איך להוריד את איך להוריד את דה פורסט. אז כן, היום נשחק אוקיי, רק ניקח את זה ויאללה בוא נתחיל. טוב, אז כבר יש לנו את ארנבוני, וכן, תודה רבה לך ארנבוני. וואו, איזה כיף, יש פה כפר! כפר! טוב, קצת השתגעתי. אז כן, יש פה כפר וזה די מעצבן, אז נצטרך להתרחק מהמקום הזה. לא רוצים ישר קטטה עם הקניבליסטים. קניבלים. כן, קניבלים. בואו נשיג קצת דברים. הנה אתה חמודי. תודה ליה. בואו נראה. טוב, נעזוב אותך. אז כן, בוא נראה. נעשה מה לעשות פה. בוא נכין לא יודע מה להכין, אם להכין את זה או את זה. לא, זה כבר יותר גדול. נראה לי אנחנו נכין את זה. כן, זה משהו כזה בשביל הבסיסי, משהו כזה נוח. כן, רק עכשיו זה חוצף. ואחרון, יש לנו בקתה קטנה. שלום. כן, יש לה ראש די מעצבן. נפיל אותו. ביי ביי. נשים קצת ארמור. בוא נראה. אוקיי. בוא נראה. הנה יש פה עוד עצים שחצפתי. בוא נכין פה איזה מדורג. חצרנו 7 אבנים. אוקיי. 1 2 3 4 5. טוב, עוד 2. מי שלא יודע, פשוט 5, זה הפול שאתה יכול להחזיק על עצמך אבנים. ומקלות זה 10. טוב, את זה יש לנו. עכשיו בוא נכין מעל זה איזור בישול כזה. איך אני אסביר את זה? הנה זה. עוד פעם. כן, את זה אנחנו צריכים לבנות. אוקיי, 2 מכונים, זהו. אז גם את זה יש לנו.
עכשיו בואו נכין לנו ספסל קטן. אתם יודעים, אלה ההכנות. אוקיי. טוב, גם ספסל יש לנו. אז כן. אני אחזור לכם כשנמשיך את החיפוש ונמצא דברים יותר טובים. אוקיי חברים, אני הולך לפה ואני מגלה את הכפר הגדול, כאילו זה הכפר הכי גדול במשחק לפי דעתי, וזה הכפר נראה לי הכי שווה. יש פה את כל אלו שאתם רק צריכים וחושבים עליו, אם זה פצצות, הכל. אז כן, די הסתדרנו. אז וואו, ממש הסתדרנו. פה זה רק זה, יש פה גם צ'סטים, לא צ'סטים, הנה חבל. זה אחד לעומת כמה שיש פה. פה זה המשקאות, אני יודע, כן. וואו, חברים, זה ממש מקום טוב. ממש, הנה עוד חבל השגנו. זה אזור ממש ממש אהוב עליי במפה. ומזל שאנחנו גרים גם לידו. נוכל תמיד לבוא ולקחת מפה כל מה שאנחנו צריכים. כן. עוד חבלים. לא יזיק. כמה כדורי טניס. פה אין כלום. וואו, תקשיבו, זה אזור ממש טוב. אוקיי, פה אלה של הפצצות. זה אזור נורא נורא טוב במפה ואני ממש אוהב אותו. בואו נראה, פה יש משהו. יופי, פה זה הפצצות. יש פה דינמיט קצת שתייה, אבל כבר אין לנו מקום לשתייה. אוקיי. זה מצוין כל מה שאנחנו משיגים פה. אוקיי, נראה לי אנחנו די במצב טוב. מצב מאוד מאוד טוב. נראה לי אחזור למחנה שלי. וואו, אני חייב לראות את זה. וואו, יש המון סיום. כרגע להתחלה. זה טוב מאוד אפילו. זה גם טוב שאנחנו נמצאנו לידו. באמת ממש ממש מקום טוב. הכל כבר יש לנו כמעט ולא צריכים כלום. זה אדיר, פשוט אדיר. אני צריך לדעת שזה רק בכיוון של המטוס, כי זה אזור ממש ממש טוב. ככה, ככה וככה. ובואו נוסיף את זה. אוקיי, בואו נעשה סייב. סייב. אוקיי, מצוין. בואו נראה. מה עוד נכין? אני יכול כרגע להתחיל לעבוד על החומה. אבל לא, אני נראה צריך דברים עכשיו יותר טובים, יותר שווים. אז כן חברים, נראה לי אני אגמור פה את הפרק. היה פרק די סבבה. כאילו, התחלנו לשרוד, מצאנו כפר ענקי, השגנו את כל הציוד הזה, כולל הדינמיט, כולל השתייה, כולל הכל, השגנו אוכל, השגנו מלא מלא דברים, גרזן טובה, בטריות, מה חסר לנו, בנינו לנו איזה מחנה כזה קטן, ועוד יש לנו פה עוד עצים ליתר ביטחון. באמת, התחלה ממש ממש טובה. כבר בפרק הבא אני מבטיח לכם, אנחנו גם נשיג את הפלר גן, אקדח זיקוקים, גם נשיג את גם נלך לצוד תנינים, יהיה ממש ממש פרק יפה. אז ככה, אם אהבתם את הפרק, תשמו לנו לייק,
אם אתם רוצים להירשם לערוץ כדי להתעדכן, שמנו סאבסקרייב למטה, ואנחנו ניפגש כבר בפרק הבא של מה שזה לא יהיה. אז תודה רבה שצפיתם, נתראה בפרק הבא ויאללה ביי.